מסתובבים תלוי ליד האות של עקיבא גולן בגאווה גדולה. אני רוצה עכשיו לדבר גם על כלכלת ישראל, כי אני לא שר אוצר של ההתיישבות, למרות שהייתה לי זכות גדולה לתמוך בהתיישבות, לתקן עוול ולתקן קיפוח ולהפך ללכת לצד השני. אבל אני גם שר אוצר של קודם כל בראש ראשונה של מדינת ישראל, של עם ישראל כולו. אני רוצה לומר כמה מילים לדבר הזה, שאני יודע שאכפת לכם גם מההתיישבות, אבל כאזרחים ציונים ופטריוטים אכפת לכם גם ממדינת ישראל כולה, וכך צריך להיות. אני שר אוצר 4 שנים כמעט. ושר אוצר זה תפקיד לא קל. שבוע בערך לפני שמוניתי לשר אוצר, קרא אליי ראש הממשלה המיועד דאז, בנימין נתניהו, ואמר לי כך, יובל, אתה יודע, הוא אמר לי, ששר אוצר זה התפקיד הכי קשה במדינת ישראל, לפעמים אפילו יותר קשה מראש הממשלה. אמרתי לו, ביבי, אל תגזים. הוא אמר לי, אני לא מגזים, אני הייתי ראש ממשלה. והייתי שר אוצר, ואני אומר לך שלפעמים יותר קשה להיות שר אוצר מאשר להיות ראש ממשלה. ואכן זה תפקיד קשה, תמיד קשה. שביתות, ויכוחים על תקציב, קיצוצים, דרישות עוד פעם. לא פשוט, אבל ב4 שנים האחרונות, אלה השנים הכי קשות לסדר אוצר בכל העולם. אנחנו נמצאים במלחמת עולם כלכלית, ככה אני מגדיר את זה. זה לא מלחמה שמדינות מגינות על הגבולות שלהם, זה לא מלחמה בין צבאות. זה לא מלחמה על שטחים, אבל זה מלחמה על הכלכלות ועל מקומות העבודה של עשרות מיליוני בני אדם. שכל מדינות העולם, בעיקר מדינות העולם המפותח, המערבי המפותח, נאבקות כדי להגן על הכלכלה הלאומית ועל מקומות העבודה של ישראל. ולי היה את הקושי, אבל גם את הזכות להיות שר האוצר של מדינת ישראל בתקופה הכי קשה, בכלכלה העולמית, בכלכלה הגלובלית, ומאז פה מלחמת העולם השנייה. ביום הראשון שלי בתפקיד כשר אוצר, בשנת 2009 בכלל, הממשלה הזאת הושבעה ב-31 במרץ 2009, ונכנסתי למשרד האוצר לראשונה ב1 באפריל 2009. ולא, זה היה דרך אחר. בשנת 2009 אנשים נוטים לשכוח. המשבר הכלכלי הגלובלי ניכר במדינת ישראל, בדיוק כמו באירופה וארצות הברית. האבטלה, על פי הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה, על פי הנתונים המעודכנים, שינו את שיטת המדינה, אבל זה לא חשוב, זה אותו דבר. האבטלה הייתה 9.5% בשנת 2009. באירופה, 9.5% גם טוב. בארצות הברית 9.3. והאבטלה בישראל, בארצות הברית באירופה זינקה, בארצות הברית הייתה לפני המשבר 3% בערך, באירופה 5%, בישראל 7%, 7.5% הייתה. בשלושת המקומות זינקה מאיפה שהייתה ל9.5% התחילה להתקדם ל10%. הצמיחה במשק הייתה שלילית במחצית הראשונה של 2009, כלומר המשק בכלל התכווץ, לא רק שהוא לא התפתח, הוא התכווץ. הייצוא ירד ב20%, ההשקעות ירדו. ביום הראשון שלי כשר אוצר, הגיע אליי פרופסור סטנלי פישר, נגיד בנק ישראל, ואמר לי ככה, אני מצטט, הוא אמר לי, אדוני שר האוצר, אני חייב לדווח לך שלפי התחזיות של בנק ישראל, עד סוף השנה, תוך מספר חודשים, האבטלה תעבור את 10%, ובמחצית הראשונה של 2010, האבטלה בישראל תגיע בין 12% ל-15%, ותתייצב ברמה הזאת. ואז זה פסיק עוד דבר אחד. ולהערכתנו, זו דינמיקה שלא ניתן לבלום אותה. זה קורה באירופה, הכלכלה הישראלית דומה במידה רבה לכלכלה של רוב מדינות אירופה, וזה קורה גם כאן, לא תוכל לעצור את זה.
אמרתי לו, פרופסור פישר, אתה כלכלן בעל שם עולמי, אבל אם הייתי חושב שזו גזירת גורל, שלא ניתן לבלום אותה ולעצור אותה, לא הייתי יושב פה. אני חושב שבארצות הברית ואירופה הם טועים בדרך הטיפול במשבר, הם רק מכניסים את עצמם יותר עמוק לתוך הבוץ, ושאנחנו יכולים לנהוג אחרת, ואיכשהו לעבור את המשבר, אם לא בשלום, לפחות תגובות קלות יותר. אמרתי, מה אתה תעשה שונה מארצות הברית ואירופה? אמרתי, אני עושה שני דברים בעיקר שונים. ראשית, אני מעביר את ישראל מיד, תוך חודש, בתקציב דו-שנתי. ישראל תהפוך למדינה הראשונה בהיסטוריה העולמית, היחידה בעולם, שעוברת את תקציב דו-שנתי. אני חושב שזה נכון תמיד מבחינה כלכלית, אבל בעיקר בתקופת משבר, זה ייצר את הכלכלה, יאפשר לי לייצר את הנתונים המקרו-כלכליים, וזה תנאי לדבר השני. שנית, אמרתי לו, אני הולך לשים את כל יהבי על הגדלת ההשקעות בכלכלה הריאלית, בעיקר בתעשיות הייצוא בהייטק, בתעשיות הטכנולוגיה, כי זה הקטר האמיתי שיכול למשוך את המשק קדימה, ואנחנו נצליח אולי לנצל את זה שבאירופה ובארצות הברית יש עכשיו בהלה ופאניקה ולא משקיעים בכלל, ולמשוך חלק מההשקעות האלה לכאן, אם גם נראה שאנחנו יציבים מבחינה מקרו-כלכלית, יש התקציב הדו-שנתי לייצר אותנו, ואם גם בנוסף לכך, נבוא עם צעדים מאוד חזקים של עידוד להשקעות, מה שנקרא עידוד השקעות הון. ואז חוקקתי גם את חוק עידוד השקעות הון החדש, שנותן תמריץ עצום להשקעה של תעשיות ייצוא. השקתי תוכנית הייטק חדשה ופתחתי במסע עולמי ממש, בארצות הברית, באירופה ואפילו בסין, לשכנע את העולם כולו פחות או יותר, שישראל נשארה מקום טוב, ואולי המקום הכי טוב להשקיע דווקא היום, בכל הענפים, ובעיקר בתעשיות, טכנולוגיה, הייטק, וכזה מחקר ופיתוח, כי זה כתב שנמשך אחר בכל השירותים בתעשייה הטכנולוגיה. התוצאה, אני רוצה לחדד את הדברים, הם חשובים גם לקראת הבחירות הכלליות שמתרגשות אליהם. ואני היום השארתי את עצמי בבית בפריזר, ואני אגיד את הדברים בצורה הכי חדה ובחירה, כי התקשורת הישראלית לפעמים קצת מטשטשת את ההישגים של הממשלה. התוצאה, שנת 2009 הייתה שנה קשה מבחינה כלכלית, האבטלה 9.5%, הצמיחה, לאחר שהתחלנו לתקן לקראת סוף השנה, אז היא כבר לא הייתה מינוס, אבל היא הייתה 0, כמעט 0. שנה קשה. החל מהשנה השנייה לממשלת נתניהו, החל מהשנה השנייה שלי כשר אוצר, ישראל מקום ראשון בכל מדינות המערב, שבוקרת מערב אירופה, צפון אמריקה, ארצות הברית וקנדה, יפן, אוסטרליה, זה גוש של 40 המדינות המפותחות בעולם. משנת 2010 ישראל מקום ראשון בצמיחה הכלכלית. מקום ראשון ב-2010, לא בין הראשונים, לא מקום טוב למעלה, מקום ראשון ב-2010. מקום ראשון בצמיחה ב-2011, ולמרות שב-2012 כהאצה מסוימת, עדיין כבר ברור שאנחנו עוברים מקום ראשון בצמיחה גם בשנת 2012, שנה שלישית לא בצמיחה. עוד יותר חשוב, יצירת מקומות עבודה חדשים. זה שם המשחק בכל העולם. אם שמעתם על מסע בארצות הברית, על מה דיברו? Job Creation. כמה משרות חדשות נוצרו כל חודש. 2010, ישראל מקום ראשון בייצור משרות חדשות ביחס לגודל האוכלוסייה. ייצרנו בערך 112,000 משרות חדשות. שיא של כל הזמנים בתולדות ישראל. יותר משרות מאשר נוצרו אפילו שהגיעה העלייה הגדולה בחבר העמים בסוף שנות ה-90 ובתחילת שנות ה-2000. 2011 שוב ישראל מקום ראשון ב-Job Creation ביצירת משרות חדשות, חיצרנו כבר 115 או 116,000 משרות חדשות. שוב שיא של כל הזמנים בתולדות מדינת ישראל. 2012 עוד לא נגמרה, אבל ככל שזה נראה עכשיו, יש סיכוי טוב שאנחנו נעבור את 120,000. רק לתת את הרושם, בימים כתיקונם, לא בימי משבר, בימים טובים, המשק הישראלי מייצר בערך 56,000 משרות חדשות בשנה.
אנחנו בתקופה של המשבר הכי קשה בעולם, הצלחנו החל מהשנה השנייה להגיע ל-200%, וכפול משרות שימים כתיקונם, בשעה שברוב העולם בעצם ייצור המשרות ירד, ובחלק ממדינות אירופה הוא אפילו היה מינוס, נעלמו משרות, לא רק שיש ייצור, אלא נעלמו משרות. אני לא פוסק, לא תיקנו את כל מה שטעון תיקון בחברה הישראלית. יש לנו עדיין בעיות של יוקר דיור בעיקר, של יוקר מחיה, של פערים חברתיים, של פערים בין מרכז לפריפריה. אבל בשני הפרמטרים הכי קריטיים של הגנת מדינת ישראל ועם ישראל מהמשבר, אנחנו, הממשלה הזאת קיימת כמעט 4 שנים, החל מהשנה השנייה, אנחנו מקום ראשון בכל העולם המערבי. כתוצאה מזה, מדינת ישראל היא המדינה היחידה שהעלו לה את דירוג האשראי, לארצות הברית ולכל מדינות אירופה כמעט הורידו, חלק הורידו בכמה וכמה דרגות, ישראל היחידה שהעלו לה ל-A+. בכל העולם המערבי השכר הממוצע של אלה שנשארה להם עבודה, אני לא מדבר על עשרות מיליוני המובטלים, יש היום כ-30 מיליון מובטלים חדשים באירופה וארצות הברית. זו קטסטרופה. אני לא מדבר על המובטלים, אני מדבר על אלה שנשארה להם עבודה. השכר הממוצע בכל המדינות האלה ירד ב3 שנים האחרונות. בארצות הברית הוא ירד בערך 4%, באירופה בממוצע 7-8% מינוס. יש רק מדינה אחת שהשכר הממוצע לא ירד ב3 שנים. מדינת ישראל. בישראל הוא עלה ב3 שנים האחרונות ב12%. מאחר שגם הייתה אינפלציה, אז בערך ריאלית הוא עלה בערך ב4-4.5% ריאלית. האינפלציה הייתה קרוב ב8%, 7.5-8%. מדינת ישראל היא המדינה המערבית היחידה העוני בישראל גבוה מדי, אבל ב3 שנים האחרונות העוני בירידה, מספר העניים בירידה, אומנם ירידה עדיין לא מספיק גדולה, אבל הכיוון השתנה. סוף סוף העוני במגמת צמצום. דרך אגב, הפוך לכל אירופה וארצות הברית. בדרך כלל במשבר כלכלי העוני גדל, אנשים כמובן יותר עניים, בין השאר בגלל מספר המובטלים הגבוה, בישראל העוני קטן, גם אי השוויון סוף סוף התחיל לרדת, עדיין יש דרך ארוכה, אנחנו צריכים עוד 6-7 שנים של הקטנת העוני והשוויון כדי להגיע למצב סביר, אבל המגמה היא שלו. עכשיו, אני רוצה להגיד לך מידע לא רק על הכלכלי, אלא גם על החברתי. כי אני משוכנע שזאת, כמו שאמר משה כחלון בנאום הפרידה שלו, ששאלו אותו על החברתי, שהוא נאם בכנסת, במשפט הסיעה, הוא אמר, זאת הממשלה הכי חברתית שהייתה בישראל מזה שנים ארוכות. ואני רוצה להגיד משהו על החברתי. עשינו המון דברים גם בתחום החברתי. לא התעסקנו רק במאבק העצום הזה מול המשבר הכלכלי. ואני תכף אומר כמה דברים שעשינו. אני רוצה להדגיש, הדבר הכי חשוב שעשינו, אם אני שם על כפות המאזניים את כל מה שאני תכף אגיד, בצד אחד, ובצד השני, רק דבר אחד. הדבר הכי חשוב שעשינו, זה שמנענו אבטלה המונית. כי אם היו פה מיליון מובטלים, או אפילו רק 600-700 אלף מובטלים, זה לא רק מכה כלכלית, זו המכה החברתית הכי קשה שיכולה להיות. זה פוגע בכולם, פוגע קודם כל בפריפריה וקודם כל בחלשים, אבל אחר כך בכולם. אז הדבר הכי חשוב שעשינו מבחינה חברתית, זה קודם כל שהצלחנו להציל את עם ישראל בפני הקטסטרופה הזאת, שמתבטאת בעשרות מיליוני מובטלים היום בכל העולם המפותח. ולמה אני מדגיש את זה? כי כל כך הצלחנו בעניין הזה, שלפעמים כבר לא מתייחסים לזה. רק לפני שבועיים, התפרסם נתון באותו יום חמישי, לפני כמעט שבועיים, 10 ימים,
התפרסם נתון מעניין ביום חמישי. התפרסם הנתון של הרבעון השלישי, באירופה ובישראל. הנתון באירופה היה שברבעון השלישי השנה האבטלה הגיעה לשיא של כל הזמנים, לרמה הכי גבוהה מאז שמודדים לסודר, מאז מלחמת העולם השנייה, ב-11.6%, האבטלה הממוצעת בגוש היורו באירופה והעולם. ובאותו יום התפרסם שהאבטלה בישראל ירדה ב-6.9 ו-6.7, שזו האבטלה הכי נמוכה בישראל ב-40 שנים האחרונות. באירופה הרמה הכי גבוהה מאז מלחמת העולם השנייה, ובישראל הרמה הכי נמוכה וזה 40 שנים. אני רוצה לספר סיפור קטן שממחיש את הניסיון להתעלם בזה. אז אני אגיד כמה מילים על החברתי, ואז נהיה לנו זמן, שיר 2-3 מקום בשאלות, 2-3. אני התחייבתי להופיע בוועדת הכספים של הכנסת כל 3 חודשים, לתת סקירת שר האוצר כל 3 חודשים. בדרך כלל שר האוצר מופיע פעם בשנה בפני ועדת הכספים, לתת סקירה שנתית, אבל בגלל שזה תקופת מלחמה, ביקשו ממני כמו שעושים חיתוך מצב במלחמה, כל כמה שעות, איפה כוחותינו, איפה כוחותיהם, מה מלאי התחמושת, כמה נפגעים יש. אז התחייבתי לבוא כל 3 חודשים, לתת תמונת מצב, מה האבטלה, מה ייצור מקומות העבודה, מה קרה לייצור, מה קורה לגירעון, לחוב היומי שלנו, לתת תמונת מצב של כל הפרמטרים, מה קורה לרזרבות, מטבע הזר, איפה אנחנו עומדים. לפני שנה בערך, באחד האירועים האלה, הגעתי לוועדת הכספים, ביחד עם הנגיד סטנלי פישר, הוא לא תמיד מצטרף, אבל במקרה הזה ביקשתי ממנו להצטרף אליי, וכל צמרת האוצר, מנכ"ל האוצר, החשבת הכללית, כמו שגם תקציבית וכו', והצגנו מצגת על הקיר, בשקפים. מצגת הייתה השוואתית, בגרפים. מה קורה בישראל ב3 חודשים האחרונים או חצי שנה האחרונה, ומה קורה באירופה, ומה קורה בארצות הברית. התמונה הייתה מאוד ברורה. האבטלה באירופה עולה, וככה, בכלילות, בארצות הברית עולה לאט לאט, ובישראל יורדת. הדירוג אשראי של כולם יורד, בישראל עולה. ההשקעות בישראל בכלכלה הריאלית גדלו ב10%, בארצות הברית נשארו קבועות, באירופה בירידה. וכך הלאה והלאה, כל הנתונים היו מאוד חד משמעיים. ישראל שוחה נגד הזרם, אירופה בארצות הברית למטה, ישראל למעלה. סיימנו את המצגת, חברי הכנסת מדברים, גפני הראשון, לא בוועדה, ואחר כך כל חברי הכנסת. וכולם, אירוע די חריג בכנסת, מפרגנים. אפילו האופוזיציה, אני זוכר את שי חרמש, שהוא דיבר מאוד יפה, אז אני זוכר אותו, הוא קם פתאום, שהגיע תורו לדבר, ואמר, אדוני שר האוצר, כנציג האופוזיציה כאן אני חייב לתקוף אותך, אבל אני לא יכול לעשות שקט בנפשי. הנתונים שהצגתם מעולים, הצגתם את עם ישראל בקטסטרופה, אני רק מקווה שתמשיכו כך גם בשנים הקרובות, וכך אחד אחרי השנים, עד לדובר האחרון. הדובר האחרון הייתה דובר, ששמה שלי יחימוביץ'. והיא אמרה כך. שר האוצר, הנתונים באמת מרשימים. הצגתם נתונים יפים, במקרו-כלכלה יש לכם בהחלט הישגים. הצמיחה, ייצור מקומות העבודה, היחס חוב תוצר, זה בהחלט יפה. אבל זה לא נוגע לאזרחים למיקרו. מה עשיתם למען אזרחי ישראל? זה מקרו. איפה הרגישות האזרחית? איפה המיקרו? נורא כעסתי. זה בדיוק הפופוליזם של להטעות את הציבור. אמרתי לה, גברת יחימוביץ', מה את אומרת? מה הצחק? למנוע אבטלת המונים זה רק סטטיסטיקה, מקרו-כלכלה על הקיר, זה לא בני אדם לדעתך. הרי אם היו פה חלילה וחס מיליון מובטלים היום, או אפילו רק 500,000 או 700,000, אז היית אומרת, מפגינים כל יום מול משרד האוצר, והיית אומרת, שתיים תתפטר.
סטנלי פישר ישב לידי, אמרתי, סטנלי, אל תדאג. לא היית עומדת מול בנק ישראל ומול סטנלי פישר. לא אותו היית מאשימה, גם לא את אופן רגל ההסתברות. היית מאשימה אותי כשר אוצר ואת משרד האוצר. היית אומרת, שטייניץ נכשלת. אז עכשיו שהאבטלה מגיעה לרמות הכי נמוכות שהיו, בניגוד למה שקורה בעולם, זה כלום. התחילה להתמקד. בסוף אמרת, אתה יודעת מה שלי? יש לי הצעה. אני קונה לך על חשבוני כרטיס לשבועיים לספרד. תסעי שבועיים למדריד. תראי מה זה שיש 26% אבטלה, שבצעירים יש 60% מובטלים. תהיי שם שבועיים, תראי מה זה שצעירים אין להם סיכוי למצוא עבודה, גם אם מוכנים לקבל שכר מינימום ולעבור בעיר אחרת, גם אם מוכנים להתפשט, אין להם סיכוי למצוא עבודה. אפילו העבודה הפשוטה ביותר. תחזרי לכאן ותגידי לי שלמנוע אבטלת המונים זה לא נוגע לאזרחים. איזו איוולת זו. זה באמת ההישג העיקרי. יש עוד הישגים מאוד יפים בממשלה הזאת. אבל זה ההישג העיקרי. ולא ניתן להעלים אותו עכשיו. הוא הישג דרך אגב שכל העולם מתגונן בו ומתפעל. עכשיו זה לא שלא עשינו עוד דברים. אמרתי, החלטנו לטפל בעוד שני דברים. לצמצום פערים בין פריפריה למרכז, זאת אומרת ביטול, קיפוח, ולשים בראש זה להיות ההשקעות בפריפריה. בפריפריה בשבילי זה לא רק נגב וגליל, זה גם יהודה ושומרון ברמת הגולן, ועשינו את זה. יש עוד הרבה מה לעשות. וצמצום פערים בחברה. עשינו חינוך חינם מגיל 3. זה חברתי וזה תומך בעיקר במשפחות עם ילדים קטנים. החלטתי, החלטה שלי לפני שנתיים, לממן, שאוצר המדינה יממן טיפולי שיניים חינם לכל ילדי ישראל. ואחרי ששמעתי במשרד הבריאות, מליצמן, שמראה שהשיניים לא היו כלולים בביטוחי הבריאות,